חסרים פה הרבה מאוד שחקנים שהם שחקני מפתח, אני לא מרגיש בכלל את ברוקולי, מדוניאנין, רפי דן, דור מיכה שהיה מצוין מול דינמו קייב, הוא בכלל לא במשחק וחבל. שחקנים שבאמת אם הם יעשו שדרוג למחצית השנייה, המשחק הרמה שלו יכולה לעלות, ואני מקווה שלא תהיה איזושהי עייפות מהמשחקים של יום חמישי והרמה תרד, כי אנחנו רוצים באמת שהמחצית הראשונה תחזור על עצמה. אתה יודע, אנחנו רואים את המשחק ואני מסכים, יש פה אווירה, יש פה קצב. ליגה של 10 קבוצות, זה המתכון של הכדורגל הישראלי. אנחנו רוצים כמה שיותר מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה, וכמה שיותר מכבי תל אביב נגד הפועל תל אביב ובית"ר ירושלים, זה מה שיחד את הכדורגל בישראל. ליגה של 16, אנחנו מחכים למשחק כזה הרבה מאוד זמן. זה הרבה שנים, עם הרבה מאוד שחקנים. בואו נראה שוב. את יצחקי וייני, והכדור פוגע בייני. הכדור פוגע בייני. נסה להקפיץ את זה לגולסה, והמאשה, והכדור הזה החוצה. אין מספיק שחקנים למכבי חיפה בחלק הקדמי. ורד, שניים בצד ימין, צד שמאל, בגלל העובדה שטוואטחה לא משחק, אז אתה רואה אין פריצות באגף השמאלי, ומה עושה חיימוב? טעות של חיימוב. ורד חיפה תנצל את זה, גולסה, אתה כאן עבירה, עדיין גולסה! איזה גול! גולסו של גולסה! ואחת אחת! תגיד לי, יכול להיות שבמכבי תל אביב פתאום עצרו? פתאום, כאילו, אותה שריקה, ולא הייתה, ולא הייתה סיבה. וגולסה עושה את זה לבד, מכניעה את חיימוב, ואחת אחת בבלופילד. ואז גולסה, תותח על. ורד, עוברת ורד. למה מבצעים עליו עבירה, תופסים אותו בחוצה. אולי חיכו לשריקה, אבל לא הייתה שריקה. יש ביתה, יש יריעה לרשת, ואחת אחת בבלופילד. איזה משחק אנחנו מקבלים. שוב הפיצוע הזה של גולסה שמפרפר את ורד כאילו הוא לא קיים, עובר גם את דהן, פתאום כולם עוצרים, גולסה כמו באימון, מרים את הרגל, עושה אחת אחת, פשוט, לא? ככה זה נראה, דהן ניסה, לא הצליח, ממש נותן את זה עכשיו לוורד, ורד מקפיץ את זה, חיימוב סוגר מצוין הפעם. הוא הזה של מיכה, אתה מחכה בצד שמאל, בוא נראה את הביתה הזאת החוצה. שמע, יש לנו פה משחק אחלה. טוב. אחרי הטעות הזאת, יצחקי מנסה להכניס את זה, ואני יורד שם לדשא, ושמואלביץ' אומר להמשיך. לוקח את זה מרחוק, מדוניאנין, כדור קשה שקופץ ממש 2 מטר לפני, זה כדור מסוכן לפעמים. מסוכן מאוד, ושרנו אופי. אתה שולח את ורד, ממש צריך לתפוס מקום, ורד לבד, חיימוב סוגר את הפינה. כאן בצד ימין וגם את ורד, מעדיף את גולסה, אין כאן נבדל. גולסה מוריד את זה יפה, בוא נראה את גולסה, בוא נראה את גולסה, גולסה! חיימוב עוצר את זה, הוא מצליח לקלוט את הכדור. תקשיב, מה שגולסה עושה לוורד זו התעללות, באמת. שמע, לא רק לוורד, לכל ההגנה של מכבי תל אביב, פשוט שחקן יוצא מן הכלל, בעיטה בשתי רגליים, את הגול הוא כובש ברגל ימין, עכשיו הוא ממצע תרגיל על לעומר ורד. המחצית הראשונה מסתיימת, אחת אחת, טוב מאוד, בין מכבי תל אביב למכבי חיפה, נוימן, סיכום שלך. טוב מאוד, לא הייתי אומר, משחק טוב, לא טוב, 100%. גם היחסית לכדורגל הישראלי, טוב מאוד. מדוניאנין לוקח את הביתה העדיפה הזאת של שרנוב, אבל יכול להיות, למרות הביתה הטובה, שמדוניאנין היה צריך לסור. לא, לא. לא, אתה לא חושב? לא, 18 מטר, חייב להניף את הרגל, יש לו רגל שמאל טובה. רגע, רגע, נראה את ורד, מעלה את הכדור הזה, יצחקי שם הוריד את זה! למה לא לשער? טעות חמורה של יצחקי. למה לא לשער? קטה. ורד מקבל את זה עכשיו, ורד, ורד, ורד! חייב לעשות גול מזה, או למסור לגול, או למסור לגול. עשה, תן להמשה וזה גול. פורח להמשה. גולסה צריך לקום, ורד מצטרף. ורד, שוב ורד, ורד! והיציע של אוהדי מכבי תל אביב. לא יאמן, לא יאמן. פריירית מכבי חיפה, פשוט ככה. כן, זה שני מצבים שאתה יודע, שחייבים לעשות בזה שער. נראה את המשה עכשיו. גולסה מעביר את זה, המשה שם לחסוס, במשומר, בכדור הזה נעדף מזיב. איזה מצב נוסף למכבי חיפה לעשות כאן 2-1. מכבי חיפה תענוג, תראה הכדור עובר ומגיע בסופו של דבר. מציל פעם אחת, משומר מגיע לזה, וזיו אחרון לפני שהכדור נכנס. נמצע, קטן בימין, הכדור הזה של קטן, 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 החוצה, כמה הזדמנויות. מכבי חיפה צריכה כדי לשים את הכדור ברשת.
אמרתי, כבר שש החמצות. קטן, המנוסה, מגיע למצב. גם זווית, אולי לא משהו, אתה יודע מה, פעם, הוא שם את זה ברשת. ומוטי וניר חייב פה מהר, מהר, מהר מאוד להתעשת. גולסה פשוט נפלא במשחק הזה, דחסוס. קטן, והכדור הזה מתגלגל ויוצא לקרן. עד עכשיו. אבל שם המשחק ניצול מצבים. יצחקי שם, קונאטה. יצחקי, יצחקי, יצחקי! וואו, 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 וואו. לקחנו לו גול אחד, שהוא לא כבש, כמעט החזרנו לו את הגול עכשיו. איזה מבצע, איזה מבצע. זה יצחקי, אמרנו, כל אחד במכבי מסוגל להפקיע כאן שעה. איזה יופי, איזה יופי, הוא עושה את זה, לא חסר הרבה, לא חסר הרבה. מיכה, עכשיו זהו זיב, עובר יפה זיב, יצחקי באמצע, הכדור הזה עולה קונאטה שם, ישראל לויט שם, והכדור הזה נדף לקרן. הנה מכבי תל אביב מגיע למחצית השנייה. זהו, נהננו. מאוד, מאוד, משחק עם קצב טוב, למרות שבדקות האחרונות קצת המתח ירד והקצב ירד, אבל בסך הכל יש שמכבי חיפה נתנה פה הופעה יפה מאוד, לא האמנו. היא הזכירה לנו שהיא עדיין האלופה, היא לא האנדרדוג.